העניין תמוה. העניין תמוה. העניין תמוה. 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 העניין. מה? תמוה. העניין. אני לא יודע למה זה מוריד לי ב-JPEG, אבל זה לא ברור למה זה ב-JPEG. למה זה לא ב-MP4? MP4, למה JPEG? לא יודע. צריך לברר את הנושא. את הנושא צריך לברר. מה? לברר. את מה? את הנושא. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.